يا ذا عيون يا حضرة بنفيس رش رش مفعانة زي شكري متوقع يا حيم وسيم نفلاوت يبا دام يقول عزور لاي بإذن مسفقدو لا عزور لاي هي متينين بنوت إسرائيل شي صارينو ودردرو متحتنو عم عربيم نمسعين בחרים שלהם והם אדם משפילים אותם לא נהגים בהם כבוד, יש שם דבר היהודיה הם מבקלים אותם, מקללים אותם מסכנה שהוא יד חרב בידם יש את הילדים קוראים אותם מוסטפה, מוחמד ילדים יהודים לפי הדין, לוחים אחרי האם האם יהודיה, הילדים יהודים אבל הם קוראים להם מחנכים אותם שלהם והרב הזה, הרב ליפשיץ זכותו בגן עדן היה הולך שם נפשו בכפו ושולח בולשת שין ב' שין ג' הולכים מחפשים אותם מוצאים אותם הולך לאט לאט, משפיע עליהם מביא אותם עם הילדים שלהם עושה להם ברית מילה עושה להם נכנס אותם בתורה עליו שלום, היה עושה, נפטר רק מקרון נפטר, כמה מצווה גדולה לעזור, אבל כתוב וזרח השמש ובא השמש, עד שלא שקעה צדוקו של צדיק, כזכור הוא בורא צדיק אחר במקומו, לכן יש ברוך השם, עדיין ממשיכים את המסורת הזאת, מצווה גדולה להחזיק בהם, יד לאחים, תזכרו את זה, מי שעוזר להם, זה מציל נפשות מישראל. בקרוב עשו איזה עצרת, הביאו שם כמה נשים כאלה שהיו מסכנית עם ערבים. היו אותם לפה ולקחו אותם עם הילדים שלהם, מלאו אותם, עשו להם כבוד גדול, ברוך השם. זה מוציאים מהסתרה חרה לקדושה. גם עולם הזה וגם עולם הבא. משנתון. עם הערבים האלה, מסכן, מושפל, מי שיכול להציל, אשלח אלכו, מציל אחד מישראל, כאילו הציל עולם מלא.